לפני שנה צץ לו לפתע בבנימינה אוהל קרקס. Hier soir, Vincent Albinet et Guy Lopez ont entre autres assisté à une représentation de Café de la Paix mise en scène par une compagnie israélienne. شهدت مدينة أم الفحم يومي الجمعة والسبت نشاطا فنيا عربيا يهوديا مشتركا. هذا النشاط الذي شارك فيه فنانون عرب ويهود من مختلف مناطق البلاد شكل محاولة للتقريب. כל הפרויקט הזה שאנחנו מקימים, שהוא מרכז בינלאומי לאומניות מופע, יש לו הקשר בכל מה שקשור לשיתופי פעולה בין אומנים מלאומים שונים. אורית נבו היא אמבסדריסט דיוו סירק המזרחים לישראל, כמו אל כי האנטרודית של דיסי צימישי, Elle a supprimé un espace de dialogue, un dynamisme qui n'est plus approuvé aujourd'hui. Ce projet a une importance régionale, internationale. מיומנויות של קרקס זה דבר שהוא עובר את כל הגבולות, אתה יודע, זה פורץ את כל הגבולות ואין מחסומים בין אנשים. בעולם מתעסקים בדברים ברומו של עולם. מבחינתי זה שיעור ענק שקיבלתי בחיים. שיעור בה. שיעור בה אני יכולה. החזון הגדול זה שכשיהיה סוף סוף שלום במזרח התיכון, אז נעשה סיבובי אופות עם קרוואני ונועל במזרח התיכון. Ek doy deshu star chimida medo mashkar ambam